אחרי הפנסיה, אבל לא רק בספרייה. ובאמת, עוד מאחלת לך עוד הרבה שנים, ורוצה להודות לך על הרבה שנים של חברות, של שיחות מעניינות במסדרון, ולא רק במסדרון, וכל הדברים האלה שחלקנו, ההתלהבות הזאת שלך, ששיתפת אותי לא פעם, כן, זכור לי כשנסענו עם תלמידים לירדן, ועמיקם התלהב מן הארמון שרואים בשטח, וכולם הסתכלו וחיפשו את הארמון שהיה כמה אבנים מונחות זו על זו, וכן הלאה. באמת, יש לנו פה עניין עם חוקר מיוחד ואיש מיוחד, והייתה לי זכות להיות דלת מול דלת איתו שנים רבות. השיחה הזאת אני מבקשת לדבר פה דווקא, דווקא לא על ירושלים שאתה עסקת בה, אלא על מקה, ודווקא לא על קדושה, אלא על הפרת הקדושה של מקה. כל המסורות שאנחנו מכירים על מקה וקדושתה נכתבו על ידי מוסלמים, וכמובן חוקרים שהתבססו עליהם. יש רמזים בקוראן, אבל רק רמזים, והפירוט, פירוט רב מאוד יש במסורות. אין להם תימוכין משום מקום אחר, וחלקן באמת נשמע כאגדות שאין להם שום, שאין שום אפשרות שהן התקיימו במציאות. אבל יש עדות מוחשית אחת לקדושה של מקה, שהיא לא תלויה טקסט, והיא לא תלויה, לא נובעת מפרשנות, וזאת העובדה שלא הייתה בחומה. ביישובי קבע אחרים בחצי האי ערב, אם זה פאיף, אם זה חייבר, אם זה יפריב שהפכה להיות מדינה, היו חומה וביצורים מסוג אחר, ואילו במקה לא. וזאת עובדה שמוכיחה שמקה הייתה חסינה מהתקפות. עכשיו, למה שתהיה חסינה מהתקפות? פה אין לנו סיבה שלא להאמין שאכן היא הייתה קדושה, וקדושתה היא שנתנה לה את החסינות. יש לזה חשיבות מאוד גדולה, כי זה מחוץ למסורות הכתובות, אשר יש ספקות מאוד גדולים באמיתותן. לא רק משום תוכנן שהוא לפעמים משונה, אלא בכלל, מסורות על התקופה הטרום-מוסלמית, כן? מקה הייתה קדושה עוד לפני האסלאם, בתקופה הנקראת הג'היליה. ומסורות על התקופה הזאת ועל קדושת מקה בתקופה הזאת, יכולות להיות בעלות מגמות שונות, ולכן קשה להאמין להן. לפעמים הן באות לתאר השחתת מידות. לשם מה? כדי להראות שהאסלאם בא ותיקן. למשל, מספרים לנו שאת החאג' את ההקפות בזמן העלייה לרגל, היו לפני האסלאם עושים בעירום. אפשר להאמין לזה, ואפשר לחשוב שבכוונה סיפרו לנו כך כדי להראות, הנה בא האסלאם ותיקן את השחיתות המוסרית הזאת. הם חשבו שמקה קדושה, אבל הם לא התנהגו שם כמו שצריך. מגמה אחרת יכולה להיות דווקא להראות את ההמשכיות של קדושת מקה מתקופתו של אברהים, רציפות מתקופתו של אברהים, הלא הוא אברהם בקרב הערבים, וזאת הרי המעלה של שבטו של הנביא, ששימרו את דת אברהים. ובכלל היחס לג'היליה, המסורות על ג'היליה, הן דו ערכיות. מצד אחד זה רקע של רשע, שרוצה להבליט כמה האסלאם בא ותיקן. מצד אחר, הרי אלה הם האבות, זה מוקד ההזדהות, במיוחד כנגד המסלמים החדשים שהיו בני עמים אחרים. אז כל הדברים האלה הם גורמים לנו לפקפק בדברים שמספרים לנו על מקה, על קדושת מקה, על מה שעשו שם. אבל למשל, כאשר מספרים לנו, למקה אסור היה להכניס נשק. מי שנכנס למקה היה צריך להפקיד אותה, כמו במוזיאו. או כאשר קורייש, השבט שחי במקה, היו מעורבים באיזושהי מלחמה, ונמלטו אל השטח המקודש, נפסקה המלחמה.
אלה הם דברים שאנחנו יכולים לומר, אפשר להאמין לזה. כי מכה הייתה קדושה, וההוכחה לא הייתה בחומה. מושג הקדושה של מקום בערבית הוא קודם כל איסור, וכך גם המילה מעידה על זה, חרם, או אל מסג'ד אל חרם. זה מקום שאסורים בו כל מיני דברים. עכשיו, כמובן שגם תפיסות אחרות ומנהגים נוספים של קדושה נקשרים במקום קדוש, למשל תפילות, תקסים, לבוש מסוים, עריכת הסכמים דווקא במקום הזה כדי לתת להם תוקף וכן הלאה. אלה הם דברים שאני לא אדון בהם. הדבר העיקרי שאני רוצה לדבר עליו הוא האיסור לשפוך דם ולהילחם במקום קדוש. זהו החרם, האיסור בין היתר להילחם ולשפוך דם. הכרזה על קדושת מכה מיוחסת לנביא דווקא ביום שהוא עצמו הפר את קדושתה. זה היום של כיבוש מכה. וזה חדית או אמירה מפי הנביא או המיוחסת לנביא שנמצאת בקבצי המסורות הקלאסיים העתיקים, אם זה בוחרי, אם זה אבן חנבל ואחרים. וכך מיוחס לו שאמר ביום כיבוש מכה. אללה קידש את העיר הזאת ביום שברא את השמיים ואת הארץ. היא קדושה כפי שקבע אללה עד יום תחיית המתים. לאיש לפניי לא הותר להילחם בה, והיא הותרה לי לשעה. היא קדושה כפי שקבע אללה עד יום תחיית המתים. אין לגדוע עץ, אין לצוד בה, אין לאסוף מציאה, אלא אם כן היא רכושו של המוצא, אין לקצור עשב, ועוד כל מיני דברים. יש כאן כמה עניינים. ראשית, מלומדים התלבטו בשאלה של הסתירה בין החדיף הזה, לפיו אללה הוא שקידש את מכה, לבין אמירה אחרת שמיוחסת לנביא, לפיה אברהים הוא שקידש את מכה. ורק לפני כחודשיים הייתה שאילתה על זה באינטרנט. מישהו כותב לשייך באסלאם וויב ואומר לו, תגיד, מי קידש את מכה? אני מוצא חדיס אחד שאברהים וחדיס אחר שאללה, אז תגיד לי, למה מכה קדושה? מי קידש אותה? ענה לו השייך אותן התשובות הקלאסיות שענו כבר בימי הביניים. והתשובות האלה עיקרן הוא ליישב את הסתירה. אני אתן שתי דוגמאות. דוגמה אחת, אמרו שמכה קודשה ביום בריאת העולם, אבל קדושתה נסתרה עד שבא אברהים והכריז עליה, וכמובן מוחמד אחריו. תשובה אחרת, ביום הבריאה נכתב בלוח השמור בשמיים, אללה אל-מחפוז, שאברהים עתיד לקדש את מכה, וכך גם אללה קידש את מכה וגם אברהים, וכמובן מוחמד אחריו. עוד עניינים שבמחלוקת באשר לחדיש הזה, זה כל מיני פרטים, עצים מוגנים, אסור לגדוע עצים, רק הצייבר או רק עצים שניטעו או כל עץ, וכל מיני דברים כאלה. העניין העיקרי מטבע הדברים, לא צייד או גדיעת עצים, אלא מלחמה. המסורת הג'הילית של מניעת מלחמה במקום הקדוש הופרה על ידי הנביא בכיבוש מכה. ההפרה הזו נתפסה כחד פעמית. הרי בכל, לא בכל דבר, אבל ברוב הדברים, חובה לחכות את הנביא, לנהוג כמוהו, להשתדל ללכת בדרך הסונה וכן הלאה. בשום אופן לא בעניין הזה. יש עוד עניינים שהם מיוחדים לנביא, אבל העניין הזה הוא מודגש, ואפילו יש נוסחה של האמירה הזאת שמיוחסת לנביא, וכך הוא אומר, או מיוחס לשומר, אם מישהו ישתמש במלחמה של הנביא כתירוץ להתיר מלחמה במכה, אמרו לו שאללה הרשה לנביא, לכם הוא לא הרשה. וכך קבעו במכה אסור להילחם גם אם הנביא נלחם בה. בסוגריים אני אוסיף שיש גם מסורות שמכה נכבשה על ידי הנביא בלי שפיכות דמים בכלל. אז בעצם זה פותר את הבעיה. לא הייתה שפיכות דמים, הם נכנעו לנביא, אז אין בעיה. תיאורטית הבעיה הלכתית הייתה כפולה. גורמים אופוזיציונים לשלטון, היינו מצפים שהם יהססו
למרוד מתוך מכה. אני לא מצאתי סימנים לזה. יש מרידות, ולאורך השנים אני אזכיר אחדות מהן, לא רק מרידות, גם דברים אחרים של אלימות, ולא מצאתי שיוזמי האלימות מתוך מכה היססו בעניין הזה. שאני לא מצאתי זה לא אומר שאין, אני רק אומרת שחיפשתי ולא מצאתי. נשארת הבעיה ההלכתית מהצד של השלטון. נניח שתושבי מכה מורדים, מכה מדינה לצורך זה, מורדים בשליט חוקי, מה עושים? האם מותר לצאת נגדם ולהילחם? הרי מכה קדושה. עכשיו, נכון שאסור למרוד מלכתחילה. ובעניין הזה, אנשי ההלכה לא התעלמו מהמציאות, הם אסרו למרוד, אבל הם קבעו כללים מיוחדים לנהוג במורדים מוסלמים, ששונים מהנוהג בכופרים או ביוזמי אלימות מסוג אחר. ובתוך זה, על מכה היה דיון נפרד. היו מלומדים, מיעוט יש לומר, שאמרו, אסור להילחם במורדים נגד מכה. מורדים שימרדו עד שיתפוגגו, אסור להילחם נגדם. אפילו תתבצר חבורה של כופרים במכה, אסור להילחם נגדם. אחרים אומרים, או אני חושבת הרוב, לא ספרתי אותם אמנם, אבל כך זה עולה מן המקורות שראיתי, אם אי אפשר להשיב את המורדים לדרך הישר ללא מלחמה, יש להילחם בהם. עכשיו, זאת פסיקה שנכונה בכל מקרה, לגבי כל מורדים, ובכל זאת, לגבי מכה, יש דיון נפרד. שאפי מסייג ואומר, את בית מכה אסור לתקוף בנשק בלתי מבחין. זאת אומרת, בלסטראות, כן? נשק שלא מבחין בין לוחמים ובין בלתי לוחמים. אלא אם כן, אין ברירה אחרת. שוב, זה לא שונה מהדין הכללי לגבי מצור ומלחמה, וכמובן, משפט המפתח הוא אם אין ברירה אחרת, זה המקום לפרשנות, אבל על מכה דיברו, באופן מיוחד הפרידו את הדיון. אז זה מבחינת ההלכה. דיונים הלכתיים לחוד, מציאות לחוד. וכאן אני רוצה להזכיר ממש בקיצור נמרץ כמה אירועים אלימים במכה ומדינה מההתחלה, כלומר הרצח של עות'מאן ועד נאמר המאה העשירית, ותראו את התהליך. עות'מאן החליף השלישי נרצח במדינה ב-656, מדינה שהיא גם היא עיר קדושה, ואז פרצה מלחמת האחים הראשונה. הקרבות יוצאו אל מחוץ לחצי העיר, הם לא יהיו בחצי העיר. עכשיו, בדרך כלל מסבירים שמוקדי הכוח של הצדדים היו מחוץ לערב, ולכן גם הקרבות היו מחוץ לערב. עכשיו, זה כמובן נכון, אבל זה לא מסביר למה היריבות לא התפשטה לכל מקום. כי במלחמות אחים הבאות בתולדות האסלאם, נלחמו כוחות מקומיים שייצגו כל אחד מהצדדים הניצים לכל רוחב ואורך האימפריה. לא אמרו, טוב, המלחמה היא בבגדד, בין אמין ומאמון, אז יישאר בבגדד. לא, נלחמו בכל מקום תומכים של זה כנגד תומכים של ההוא. ובכל זאת, במלחמת האחים הראשונה, דווקא בחיג'אז, ששם אירע רצח עות'מאן, היינו מצפים שיפרצו קרבות בין אלה שנשארו שם, אבל לא פרצו. מה אני חושבת ששם קרה? שהייתה רתיעה מלחימה במקומות הקדושים. זה לפחות מה שעולה מן המסורת הבאה. בשנת 660, אנחנו במשך מלחמת האחים הראשונה הזאת, הנציב בסוריה ויריבו של החליף הרביעי עלי, הלא הוא מואויה בן אבי סופיאן, שלח נציג לחיג'אז כדי לנהל את העלייה לרגל, לנהל את החאג', כי זה היה הסמל של השלטון. וכמובן הוא גם רצה לקבל שבועת אמונים מאנשי מכה, אותו מואויה שיושב בדמשק. עכשיו, תומכי עלי שישב
קופה, אבל יש לו כמובן תומכים בחיג'אז, הם כמעט הגיעו להתנגשות עם אנשי מואויה. בסופו של דבר ההתנגשות נמנעה. האנשים, המושל מטעם עלי והנציג של מואויה, נפגשו והסכימו שאיש מהם לא ינהיג את החאג', שניהם ויתרו על הכבוד כדי לשמור על השקט. הפשרה שהושגה הייתה שהציבור יבחר אימאם, מנהיג, לצורך ניהול החאג'. במלחמת האחים השנייה בשנת 684, אחרי שמכה כבר הופגזה על ידי השלטון האומאי, בזמן החאג' לפחות שמרו על סדר. היו שם ארבע קבוצות שונות, יריבות, אבל הם לא רבו. כל אחת מהן ניהלה את החאג' בנפרד, היה מי שנחשב מורד בעיני השלטון האומאי, הלא הוא אבן הזובייר, הוא הנהיג את החאג' הכללי. אבן אל-חנפיה הנהיג את השיעה, הייתה שם קבוצה של חווריד, והיו אנשי סוריה שצידדו באומאים. עכשיו, דווקא דבקותו של עבדאללה אבן זובייר במכה הקדושה היא זאת שהביאה עליו את ההתקפות מצד האומיים, גם ב-683, גם ב-692. את האומיים שהתקיפו את מכה, המסורת המוסלמית רגילה להשמיץ. ההתקפה על מכה היא אחד החטאים הגדולים שלהם. אבל ככל שאני ראיתי התלבטויות של המקאים ואנשי מדינה, האם למרוד או לא, כי פה מקום קודש, זה לא ראיתי. לפחות בזמן החאג' הם שמרו כולם על שקט. דבר דומה קרה בשנת 129, כאשר המהפכה הבאסית הייתה כבר בדרך, כן? 746 לספירה הכללית. התומכים שלהם הגיעו למכה עם הדגלים השחורים וסרבו לקיים את החאג' עם האחרים, כן, תחת המושל. גם קבוצה של מורדים מסוג החווארג' הייתה באותו המקום. שוב, שלושת הצדדים הגיעו להסכם לשמור על הביטחון, כל קבוצה תקיים את החאג' בנפרד. אחרי שנגמר החאג' בשלום, כולם התפזרו לכל מקום, הקבוצה החריג'ית השתלטה על מכה ומדינה בכוח, עד שהחליף האומאי של אותו זמן, החליף האחרון, שנת 130-747, שלח קבוצה שבלי לעשות חשבון חיסלה אותם במכה. מאז והלאה, משנת 130, הלא 747, הופרה קדושת מכה על ידי מורדים פעם אחר פעם, מורדים גם הפרו אותה קודם, וגם על ידי אחרים, אבל לא מדובר רק במורדים. עכשיו, מורדים, המרד הידוע ביותר, עוד מעט הוא יהיה הרבה יותר ידוע, של מוחמד נפס זכיה, בשנת 762 מתחיל, שוב קרבות במכה ומדינה. המרד האלידי ב-786 דוקה בזמן החאג' שבעבר היו שומרים עליו, ומנהיגו נהרג במצב של קדושה, של איחרם. ידוע לי רק מקרה אחד, שבו המושל של החליף מאמון העדיף להסתלק מאשר להילחם במכה, בנימוק של קדושת מכה, מדובר ב-815, יכול להיות שזה רק היה תירוץ, כי הוא לא רצה להילחם. עכשיו, דווקא אהל אל בית, כלומר בני משפחתו של הנביא, היו בין הגורמים העיקריים להפרת קדושתה של מכה. ולא מדובר רק במרידות נגד השלטון, אלא גם במעשים אחרים שהם פשוט בריונות ושוד. וכל זה כתוב במקורות. חלקם תחת דגל מרד וחלקם באמת בלי שום כיסוי. היה מרד ב-865 נגד מוטוואקיל, והמורד מצאצאי חסן בן עלי, והוא מקומי, תוך כדי המהומה הוא שדד את הקאבה, הטיל מצור על מכה, הרעיב את האנשים, הרג 1,000 עולי רגל, וגרם לביטול החאג' לחלוטין. המושל שניסה להילחם בו לקח זהב מהקאבה.
לא כל כך הצליח לו, והוא נמלט. במחצית המאה התשיעית קמו במכה ומדינה מנהיגים עלידים, ממשפחת עלי, כל מיני, שלחמו זה בזה, שדדו את תושבי הערים, פגעו בעולי הרגל, וגם אליטות אחרות מבני קורייש, לחמו זה בזה באותה השיטה. לכל המאומה הזאת נוספו כוחות חיצוניים של שושלות מרחבי העולם המוסלמי. למה? כי לשלוט במכה ובהנהלת החאג' הרי זאת יוקרה, ושליטים שונים רצו להשתלט על מכה. אז אנחנו מוצאים את שליט מצרים אבן טולון בסוף המאה התשיעית, ושליט סיסטן יעקוב הספר, נלחמים זה בזה במכה. מאבקי כוח אלימים ככה נמשכים לאורך המאה העשירית וגם אחר כך, ובסך הכל אנחנו רואים את אהל אל בית, צאצאי הנביא אשר בחיג'אז, לא מפתחים חצרות, דוקטרינה, אידיאולוגיה, ביורוקרטיה, תיאולוגיה, שום דבר כזה. הם עסוקים כמו מנהיגי שבטים במלחמות זה בזה, להשיג כוח, להעביר את נאמנותם משליט חיצוני אחד לשליט חיצוני אחר. הם מתייחסים לתושבי חיג'אז ולעולי הרגל כאל מקור הכנסה, ממש כמו מנהיגי שבטים בדואים. הבעיה היא שהשבטים הבדואים בג'היליה שמרו על קדושת מכה, אבל בזמן האסלאם דווקא אהל אל בית לא שמרו. האירוע המפורסם ביותר כמובן זה שוד האבן השחורה בשנת 930, והיו גם אירועים אחרים גם לפני כן וגם אחר כך שאני לא אפרט אותם פה. בעיני אנשי הדת כמובן כל אלה היו פיתן, מלחמות אסורות ואפילו כינויים גרועים יותר, מוחרבה וכן הלאה. האירוניה היא שכנראה בג'היליה, כאשר אסור היה להיכנס למכה עם נשק, קדושת מכה הייתה יותר משמעותית מאשר בעיני אנשים מסוימים בזמן האסלאם. תודה. הרצאה מאלפת כצפוי, והדובר יודע מה לומר. הדובר השני... לא שומעים. אני אומר, אינני בטוח איך להציג את הדוברת השנייה. יערה פרלמן תתחזה עכשיו למיכאל לקר ותדבר על קשרי נישואים עם יהודים במשפחתו של הנביא מוחמד. לא שומעים. שלום לכולם, שמי יערה, אני סטודנטית לתואר שני בחוג לשפה וספרות ערבית פה בירושלים. את התזה שלי אני כותבת תחת הנחייתו של פרופסור לקר. הנה, שומעים אותי? עכשיו בסדר, שומעים? עוד לא? אוקיי, שוב. שמי יערה, אני סטודנטית לתואר שני בחוג לשפה וספרות ערבית פה בירושלים. את התזה שלי אני כותבת תחת הנחייתו של פרופסור לקר, והוא ביקש ממני הערב להציג בפניכם את הרצאתו לכבוד פרישתו של פרופסור עמיקם אלה.
פרופסור לקר מוסר את התנצלותו על כך שלא היה יכול להגיע. ההיעדרות שלו נובעת מטעות של מארגנים של כנס אחר שמתחיל הערב רחוק מכאן. ברשותכם אני אקרא את ההרצאה שלו בגוף ראשון ובמילותיו שלו. ההרצאה הקצרה הזאת מוקדשת לעמיקם אלעד, שגישתו הקפדנית למקורות הפכה אותו לאימת החפיפניקים. מאמריו הם דוגמה למחשבה מעמיקה הנשענת על ראיות מבוססות. אני מאחל לו המשך מחקר פורה ומרתק, שהרי המעבר לגמלאות הוא עבורנו רק עניין של רישום במחלקת משאבי אנוש וקצת יותר זמן פנו. במחקר על מוחמד וראשית האסלאם יש עוד הרבה מה לעשות. כמה מהחוקרים בעולם סבורים שמוחמד לא היה קיים, שהעיר מקה אינה ממוקמת במקום הנכון וצריך להעביר אותה צפונה, שבעצם מקה לא הייתה עיר ממש אלא מחנה אוהלים, שהערבים לפני האסלאם לא היו עובדי אלילים אלא מונותאיסטים, ועוד ועוד טענות שונות ומשונות. לפני 30 שנה ביקרתי במרכז האקדמיה הישראלי בקהיר. בראש המרכז עמד פרופסור שמעון שמיר, ורעייתו דניאלה הייתה מופקדת על טיפוח הספרייה המרשימה. יהודה, עמיחי ואחרים באו לארצות. היו אלה ימי הידידות הגדולה עם מצרים. המרכז המוקם בדירה גדולה על גדת הנילוס, וחוקרים רבים נהגו להתגורר בה. משרד ההסברה, או התעמולה המצרי, ממוקם בבניין שבו שוכנת גם הספרייה הלאומית המצרית. התקבלתי שם במאור פנים על ידי סגן ההסברה המשורר המנוח סלאח עבד סבור, ומסרתי לו דרישת שלום מאחד מעמיתנו בירושלים. במהלך הביקור שלי נערך שם בנוכחותי דיון בזוכה פרסי השירה והפרוזה באותה שנה. המחזה הזה היה קצת סוריאליסטי. לפני כן זכיתי לקבל אישור ללמוד בספרייה הלאומית המצרית, דאר אל-קוטוב, שהייתה כאמור בקומה אחרת באותו הבניין. באותה תקופה אפשר היה עדיין לעיין בכתבי היד, מאוחר יותר ניתן היה לעיין רק במיקרופילמים, משום שכתבי היד הופיעו בחנויות המכולת בסביבה. הספרן הזקן שהביא את כתבי היד העניק לי משום מה יחס מועדף, והספקתי לא מעט. בין היתר קראתי בקהיר את ספרו של אבן אל-כלבי, כתב אל-מתאליב או ספר הפגימות. המדובר בעיקר בפגימות כאלה או אחרות ביוחסין של בני המשפחות החשובות בספר קורייש. ספק אם הספר יצא לאור בקרוב, משום שיש בו ידיעות בעייתיות רבות מסוג הידיעה שתידון להלן. פרסמתי רשימה קצרה על הידיעה הזאת בקיץ 1984 בביתון המרכז האקדמי הישראלי בקהיר. עיתון האופוזיציה המצרי ישאב, שפרסם מאמר ארסי על המרכז האקדמי, נטפל גם לרשימה הזאת. לפני כ-10 שנים הרציתי על הנושא בכנס מהג'יילי על האסלאם עם נתונים חדשים. הגיע הזמן, לאחר 30 שנה, לפרסם סוף סוף את הדברים, בתקווה שימצא כתב עת שיקבל את המאמר הרגיש. סיפור מלחמת מוחמד בשבט קורייזה, המצור בהוצאה להורג של הגברים, הוא מן הבחינה הספרותית אחד השיאים של הספרות על חיי הנביא מוחמד. היה זה אקורד הסיום של מלחמת מוחמד ביהודי אל-מדינה, שהסתיימה בניצחונו המוחלט. עובדי האלילים של אל-מדינה הביטו בעיניים קלות על גירוש קיינוקה ונדיר ועל חיסול קורייזה, והבינו שהעולם הישן איננו עוד. ספרות האסלאם משמרת תגובות מצד צבועים, או מונפיקון, שהתאבלו על גורל היהודים. הם חרקו שיניים כשצפו בגירוש ובהוצאה להורג, והבינו בזמן אמיתי שמפלת היהודים הייתה גם מפלתם שלהם. ביטויי הצער והזעזוע שנשמרו בספרות מפתיעים בעוצמתם, ומחייבים לימוד מחדש של הזירה הצבאית והפוליטית לכל אורך תקופת אל-מדינה של מוחמד. עכשיו אפשר לראות כאן, כאן במפה שמאחוריי את אל-מדינה ואת הטריטוריה של שבט קורייזה שממוקמת במזרח ודרום מזרח אל-מדינה. הטריטוריה הזאת של שבט קורייזה היא רצופה, וזאת בניגוד לטריטוריות הפזורות של נדיר. אבל מתוך סיפור קורייזה נעסוק כאן בקטע אחד בלבד, שבו מדובר על שלושה יהודים משבט זה. בעצם הם לא היו ממש מקורייזה, אלא משבט בשם הדל. השלושה התאסלמו בדקה ה-90, ליתר דיוק בלילה שלפני קניית קורייזה, והצילו בכך את חייהם, חיי בני משפחותיהם ומתי התמרים שלהם. הידיעה על התאסלמותם היא פולמוסית. הם לא סתם הצילו את עצמם ואת משפחותיהם ורכושם, אלא פנו קודם כל לבני שבטם בקריאה שהתאסלמו. הם הזכירו להם צדיק אחד שבא מארץ ישראל, שהיה עושה ניסים
וסיפר להם על הופעתו הצפויה של מוחמד. הצדיק לא זכה להאריך ימים עד ימי מוחמד, אבל דרש מבני קורייזה שימהרו להאמין בו. אל תיתנו לאיש להקדים אתכם, הוא אמר. הנימה הפולמוסית נגד היהודים מלמדת שלפנינו לא רק סיפור על הצלתם המופלאה של שלושת היהודים, אלא גם הצהרה אידיאולוגית. כל פני קורייזה היו אמורים להתאסלם, אבל בשעת מבחן פנו עורף. בנקודה זו, אנו פונים לגרסה אחרת לגבי הצלתם המופלאה של היהודים הללו. מדובר בידיעה נדירה מספר המסאליב של אבן אל-כלבי. הגניאולוגים, כלומר המומחים ליוחסים, נוהגים להכין רשימות. ואכן, יש בספר זה כמה רשימות. ביניהן רשימת מורטריבת. מהי מורטריבה? לא מאגרת כמו בשימוש המודרני. כידוע, משרד החוץ של לבנון הוא גם משרד המורטריבון. מורטריבה, בלשונם של המומחים ליוחסים מסוגו של אבן אל-כלבי, היא אישה משבט קורייש שהתחתנה מחוץ לשבט. מסתבר שלפי תפיסתם, אין זה מכובד להתחתן מחוץ לשבט. המושג מורטריבה הוא מושג גניאולוגי ולא גיאוגרפי. מכאן שגם אישה שנשארה לגור עם בעלה במכה, הייתה מורטריבה אם הבעל לא היה משבט קורייש, אלא משבט אחר. שתיים מן המורטריבת, או אלה שניסו מחוץ לשבט קורייש, היו שתי אחיות שהיו קרובות משפחה של מוחמד. הן בעצם היו בנות דוד שלישיות של מוחמד. עבד מנף, שהיה סבו זקנו של הנביא, כלומר האבא של סבו, היה סבו זקנו של אביהן, כלומר הסבא של הסבא שלהם. בנות הדוד האלה היו נשואות לשני אחים מבני קורייזה, שהיו בין שלושת הניצולים בדקה ה-90. השלישי היה קרוב משפחה של שני אחים. אבן אל-כלבי אינו אומר דבר על ההצלה המופלאה של הבעלים היהודים של בנות הדוד, אבל הרי מדובר ברשימה של מורטריבת. יהיו כאלה שיטענו שאין קשר בנישואי שתי האחיות לשני האחים היהודים, ושניסו לשני האחים מקורייזה רק אחרי המצור הקורייזה, או התגרשו מהם לפני המצור. אבל חוקר ביקורתי שיצטרך לבחור בין התאסלמות על רגע אידיאולוגי לבין קשרי נישואים של שניים מן הניצולים עם בנות דוד של מוחמד, לא יהסס לרגע. השלושה לא ניצלו משום שראו לפתע את האור בלילה שקדם לקנייה של שבט קורייזה, אלא משום ששניים מהם היו נשואים לקרובות משפחה של הנביא מוחמד. במילים אחרות, בשעה שמוחמד והמוסלמים הטילו מצור על המבצר של קורייזה, היו בתוך המבצר שתי קרובות של מוחמד שהיו בוודאי יהודיות, והיו להן ילדים יהודים. הילדים אגב מוזכרים בידיעה אחרת. על אחת משתי האחיות אפשר למצוא נתונים נוספים, משום שניסה מאוחר יותר לחבר מפורסם של מוחמד. הנתונים מלמדים על כך שהיא נולדה בסביבות 610 לספירת הנוצרים. מכאן שבזמן המצור היא הייתה בערך בת 16. כ-20 שנה לאחר מכן היא ילדה לבעלה השני כמה ילדים. אפשר למצוא פרטים על הילדים שילדה לבעלה השני, אבל לפי שעה לא נמצאו פרטים נוספים על הילדים שילדה לבעלה הראשון. עד כאן דבריו של פרופסור לקר, אני מודה לכם מאוד על ההקשבה. הדובר השלישי שלנו הוא פרופסור אורי רובין, ירושלים ומכה, הערות על כמה פסוקי קוראן. זהו, אז יש פה החומר על המסך, וחוץ מזה יחדתי גם את אותו החומר על מייר, אבל יש פה רק 34 עותקים, לא יספיק. אני מבטא. עוד 200 בערך. Thank you.
טוב, אני מקווה שרואים פחות או יותר. להגדיל את זה אני לא חושב שאפשר, אני לא יודע. יש פה ידיעות שאפשר. אולי להגביה קצת. להגביה? כן, כי אנחנו... להגדיל, להגביה. גם אני לא מבינה במקן שלהם. איפה הם? איפה... תתחיל ואני אנסה. תכף יהיו ניירות לכולם. מכל מקום אני כמובן, אני קודם כל מצטרף לברכות של קודמיי, וכבר הגענו למצב שכל המוסיף גורע, אז אני לא אגיד יותר אף מילה. אני ממילא לא זוכר מתי פגשתי לראשונה את עמיקם, ככה שאין לי שום סיפורים אישיים. נדמה לי שהוא היה שם בחיים שלי מאז ומתמיד. מכל מקום, בתדפיס שלפניכם, בין אם על המסך, ובין אם על הנייר, ישנן חמש דוגמאות של פסוקים מהקוראן שיוצרים קשר בין ירושלים לבין העיר מכה. בסעיף מספר אחד, כמו שאתם רואים, מופיע הפסוק הידוע שמתאר את מסעו של הנביא מוחמד, את המסע הלילי שלו. אני כבר כתבתי על הפסוק הזה מספר פעמים, אבל אני בכל זאת רוצה להדגיש כמה נקודות בתור מבוא לשאר הפסוקים שאני רוצה לדון בהם. אם כן, הפסוק הזה הוא הפסוק הראשון בסורה 17. אני אקרא רק את התרגום העברי. השתבח שמו של המסיע את עבדו בלילה מן המסגד הקדוש אל המסגד הקיצון, אשר נתנו ברכתנו על סביבותיו, למען נראה לו את אותותינו. הוא שומע ומבחין. אתם רואים שיש פה מישהו שמדבר בגוף ראשון ברבים, זה אלוהים. בקוראן אוהב לדבר על עצמו לא רק בגוף שלישי, אלא גם בגוף ראשון רבים. הפסוק הזה מתאר מסע לילי של מוחמד, שמתרחש בין שני מסגדים. המסע מתחיל במה שנקרא המסגד הקדוש, ובערבית אל-מסג'ד אל-חרם. המסגד הזה נזכר פעמים רבות בקוראן, בעיקר בפסוקים הקובעים שהמוסלמים חייבים להתפלל בכיוון המסגד הזה, מה שאומר שהמסגד הזה נמצא במכה. נקודת הסיום של המסע הזה הוא המסגד הקיצון, בערבית אל-מסג'ד אל-אקסא. כל הפרשנים, או מרבית הפרשנים המוסלמים, מאוחדים בדעתם שהמסגד הזה, אל-מסג'ד אל-אקסא, נמצא בבית אל-מקדס, זאת אומרת בעיר ירושלים. אבל השאלה היא, האם זה אומנם כך? בניגוד לכמה וכמה חוקרים, אני חושב שאומנם כן. אל-מסג'ד אל-אקסא בקוראן הוא מקום בירושלים, ואלה הסיבות. סיבה ראשונה, הקוראן קובע שהמסגד הזה, אל-מסג'ד אל-אקסא, נמצא בשטח שאלוהים ברך אותו. זה מזכיר לנו פסוקים אחרים בקוראן שבהם השטח שאלוהים ברך אותו היא ארץ הקודש. אל-ארד אלתי ברקנה פיה, הארץ אשר ברכנו אותה. זאת ארץ הקודש. הנימוק השני, בארץ הקודש, בתקופת מוחמד וגם קודם לכן, היה שטח מסוים שהרומאים קראו לו פלסטינה סלוטריס. זאת אומרת, פלסטינה המבורכת. ונראה לי שהקוראן אימץ את הכינוי הזה, ולכן הוא קורא לארץ הקודש, הארץ שאלוהים ברך. והנימוק השלישי, ממש בהמשכו של אותו פסוק שאנחנו רואים לפנינו, מופיעים פסוקים נוספים שמתארים את חורבן הבית הראשון והבית השני. בפסוקים הללו, הבית, כלומר בית המקדש,
נקרא מסגד, מסג'יד. אלה אם כן שלוש הסיבות שבגללן אני חושב שעל מסג'יד אל-אקסא, המסגד הקיצון, נמצא בארץ הקודש. מדוע הקוראן מכנה את המסגד הזה הקיצון, אל-אקסא? נדמה לי שראוי לשים לב לפירוש אסלאמי קדום הקובע שהתיאור הזה, המסגד הקיצון, מתייחס לעובדה שהמסגד הזה נמצא במקום הרחוק ביותר מפני האדמה והקרוב ביותר לשמיים. פירוש מעין זה מאיר את ההיבט השמיימי של בית המקדש או של הר הבית, כמו שהיהודים קוראים לו מאז ומתמיד, גם כשהבית כבר לא קיים שם. אם כן, התיאור הזה מאיר את ההיבט השמיימי של בית המקדש, וזאת ברוח הרעיון היהודי של ירושלים של מעלה. אם כן, המסע של מוחמד מתחיל במכה ומסתיים בירושלים, הארצית או השמיימית, וכך נוצר ציר של קדושה שמחבר את ירושלים ומכה. זאת ואף זאת, לא רק שירושלים ומכה מחוברות זו לזו בקוראן באותו ציר של קדושה, אלא שהעיר מכה זוכה להגיע בקוראן לדרגת קדושה שאינה נופלת מזו של ירושלים. מכה זוכה במעמד הזה תודות לתהליך שבו הקוראן מאתר את מכה בתבניות קדושה שמקורן בירושלים. לתהליך הזה אני רוצה להקדיש את שארית הדברים. נתחיל בשתי דוגמאות שיש בהן סדרה של שבועות מן הסוג שאנחנו רגילים למצוא בראשן של כמה וכמה סורות קדומות מתקופת מכה. בשתי הדוגמאות הללו של השבועות, ירושלים, או במקרה הזה יותר נכון ארץ הקודש בכללותה, מיוצגת על ידי הר סיני. נפתח בדוגמה הראשונה בסעיף 2.1, זאת סורה 52. אשבה בהר ובספר כתוב על קלף שנפרס ובבית הנושב. ההר כאן בסעיף 2.1 הוא הר סיני, הטור. בתקופת מוחמד הר סיני נכלל מה שבפרובינקיה פלסטינה טרטיה, פלסטינה השלישית. הפרובינציה הזאת כללה את המרכז, את מרכז ודרום סיני, את הנגב ואת דרום עבר הירדן. מכאן שהר סיני נחשב, בין אם הוא היה בדרום חצי האי סיני או בין אם הוא היה בעבר הירדן, בכל מקרה הוא נחשב לחלק מארץ הקודש. כך שהקוראן בעצם נשבע, כאשר הוא נשבע בהר סיני, הוא נשבע בעצם באתר המצוי באותה ארץ. מכה לעומת זאת מיוצגת בביטוי הבית הנושב בסעיף 2.1, כמו שאתם רואים, בערבית אל בית אל מעמור, ולעניין הזה אני אחזור עוד מעט, אבל אני עדיין אשאר עם הר סיני. ואני עובר לסעיף מספר 2.2. הר סיני אם כן מופיע גם בסורה 95, כמו שאתם רואים. אשבה בתאנים ובזיתים ובהר סיני ובחבל ארץ זה הבטוח. הנשבע דרך אגב זה אלוהים. אם כן, אלוהים נשבע לא רק בהר סיני, אלא גם במה שנקרא בין השאר חבל ארץ זה הבטוח בערבית. הזה البلد الامين זוהי מכה. אין פה הרבה מקום להתחבטויות. אני חושב יוצא שיש לנו כאן שוב תפיסה של ציר קדושה שמקיף, שמשלב את ערב וארץ ישראל גם יחד. כל המערך המשולב הזה משתקף בפסוקים מתקופת מכה, כלומר לפני ההיג'רה של מוחמד ממכה למדינה. עכשיו נחזור לסעיף 2.1 ונמקד את המבט על פסוק 4 שבו מופיע הביטוי
הבית הנושב والبيت المعمور. לפי מרבית הפירושים, זהו שמה של הקעבה, או של הקעבה של מעלה, הקעבה הארצית או הקעבה של מעלה. אם זה אכן כך, אנו שוב עדים לאותו ציר קדושה משולב, הר סיני בארץ הקודש והקעבה בערב. מה זה הבית הנושב? מה זה על בית על מאמור? הפרשנים מסבירים שהוא קרוי כך כי הוא מאוכלס במלאכים שבאים לפקוד את המקום הקדוש, וזה נראה סביר בהחלט. יותר מזה, אני חושב שניתן להתחקות אחר מקורו של השם הזה במקרא. ופה אני עובר לסעיף 3.1 לתהילים פ"ד 7. עוברי בעמק הבכה מעיין ישיתוהו. יש לנו התרגום הסורי של התנ"ך, הפשיטה, זה בסעיף 3.2. עברו בעומקה דבחתה ועבדו היא בית מאמרה או מאמרה, אני לא בטוח איך לבטא, אבל אלה האותיות. ובעברית, עברו בעמק הבכי ועשו אותו בית מאוכלס. הנוסח הסורי הזה מבוסס על קריאה שונה מנוסח המסורה. במקום מעיין, כן, במקום מעיין ישיתוהו, התרגום קורא מעון ישיתוהו, ומכאן יוצא שמדובר בעולי רגל שעוברים בעמק הבכה או עמק הבכי לפי התרגום, ועושים אותו למעון. הם הופכים, כלומר, את בית המקדש למעון, וזאת אומרת מקום שבו הם מסתופפים בצילו של האל המצוי במקדש שאליו הם עולים לרגל. הרעיון הזה ממשיך למעשה פסוק קודם באותו פרק תהילים שבו נאמר אשרי יושבי ביתך עוד יהללוך סלע. אם כן, אני סבור שאי אפשר להתכחש לדמיון שבין בית מאמרה הסורי לבין על בית על מאמור הערבי. לכן ניתן להסיק שיש לפנינו עדות ברורה לתהליך של העברת תבניות קדושה מירושלים לקעבה, שהרי עכשיו הקוראן מכנה את הקעבה בתואר על בית על מאמור, בית מאמרה. עכשיו אנחנו יכולים לעבור הלאה. הגענו עכשיו לסעיף מספר 4. בסעיף הזה אנחנו כבר מתקדמים לפסוק מאוחר יותר מתקופת מדינה, כלומר כבר אחרי ההיג'רה של מוחמד למדינה, שם הוא כבר מהדק את הקשרים שלו, את המגע שלו עם היהודים תושבי המקום. ובסעיף 4.1 אנחנו מוצאים את סורה 3, פסוק 96-97. הבית הראשון אשר יוסד לאנשים הוא זה אשר בבקה, ובו ברכה והדרכה לשוכני העולמים. מצויים בו אותות נהירים, מקום אברהם. פה יש לנו סדרה של תיאורים, היבטים שונים של קדושת הבית, כלומר קדושתה של הקעבה. בולטים בתיאורים הללו במיוחד שני מאפיינים. א', הבית הוא הראשון שנוסד לאנשים. ב', הוא מקום אברהם. בלבד זאת, יש כאן קביעה שהבית מצוי במקום בשם בקה, שזאת מקה, אבל אני לא מסוגל להסביר בבירור מדוע מקה נקראת כאן בקה. ואולי אפשר לשער, אבל לא ניכנס לזה כרגע. כדי להבין את הקשר בין היותו של הבית ראשון להיווסד ובין היותו מקום אברהם, כדאי שוב לחזור אל המקרא. ובסעיף 4.2 אנחנו רואים פסוק בירמיהו, כיסא כבוד מרום מראשון מקום מקדשנו. הפסוק הזה אומר שהמקום שבו נמצא מקדשנו הוא כיסא כבודו של אלוהים, והוא נשגב מראשית הימים.
על הפסוק הזה מיוסדת אגדת חז"ל שמקום המקדש הוא אחד הדברים שנבראו לפני בריאת העולם. מה שעושה את הפסוק בירמיהו לרלוונטי במיוחד לפסוק הקוראני שלפנינו הוא השילוב שבין מקום המקדש לבין הראשוניות שלו. כמו שאנו רואים כאן בטבלה בהמשך, בירמיהו רעיון הראשוניות גנוז במילים מרום מראשון, ועניין המקום נמסר במילים מקום מקדשנו. בקוראן עניין הראשוניות נמסר במילים אוול בית, הבית הראשון. עניין המקום נמסר במילים מקם אברהים, מקום אברהם, וזה כבר כמובן עוסק בקעבה. הסטייה הזאת ממקום מקדשנו של ירמיהו למקום אברהם של הקוראן משקפת את הרעיון המוכר לנו כבר במקורות היהודיים, ולפיו המקום שבו הוקם המקדש הוא המקום שבו אברהם חווה את ניסיון העקידה. הקוראן משמר את הרעיון הזה בהבדל אחד. המקום, כלומר מקום העקידה, הוא לא על ההר בירושלים, אלא בערב, או ליתר דיוק, במכה או בבקה, כפי שהיא מכונה בפסוק שלפנינו. הדגשת העובדה שזהו מקום אברהם תומנת בחובה את הרעיון שגם העקדה התרחשה במכה ולא בשום מקום אחר. מכאן שיש כאן נימה פולמוסית שהולכת וגוברת בסורות מתקופת מדינה, כאשר עולה המתח בין מוסלמים ליהודים, ובסופו של דבר מתחוללת התנתקות של האסלאם מכל מה שקשור בקדושתה של ירושלים, תוך העדפה ברורה של הקעבה על פני ירושלים. זה בא לידי ביטוי מובהק בהדגשה בפסוק שלפנינו, שהבית הראשון הוא אכן זה אשר במכה או בבקה. הדבר נאמר באמצעות למד ההדגשה, ללבי בבקתה. העברת הקדושה מירושלים למכה ניכרת בבירור גם בפסוקים אחרים מתקופת מדינה, הקובעים שכיוון התפילה יהיה לעבר מכה, או ליתר דיוק, לעבר המסגד הקדוש, אותו מסגד שבסורות המכאיות עדיין שימש נקודת מוצא למסע הלילי של מוחמד אל אל-מסג'ד אל-אקסא. ונעבור לדוגמה האחרונה בסעיף 5, 5.1, פסוק שאומר, כיווננו, זה שוב אלוהים מדבר על עצמו בגוף ראשון רבים, כיווננו את אברהם אל מקום הבית, באומרנו, אל תצרף לי כל שותף. אלוהים עובר מגוף ראשון רבים לגוף ראשון יחיד, אין לו בעיה עם זה. עורך לשוני לא היה מעביר את זה. כיווננו את אברהם אל מקום הבית, באומרנו, אל תצרף לי כל שותף ותהר את ביתי למען המקיפים ולמען העומדים בתפילה והקוראים והמשתחווים. הפועל שאותו תרגמתי כיווננו כאן, בניגוד לתרגום הקוראן למהדורה הראשונה, ששם זה מתורגם אחרת, אבל עכשיו אני מכין מהדורה חדשה, אז אני יכול לשנות את התרגום. אם כן, הפועל הזה שאותו עכשיו אני מתרגם כיווננו, הוא בערבית בוואנה. הפועל הזה, בוואה, בית וו א' או המזה, הפועל הזה משמעותו בין השאר היא לכוון, למשל לכוון את החץ אל המטרה. ובקוראן, בפסוק שלפנינו, אלוהים מכוון את אברהם אל מקום הבית. ושוב ניתן למצוא כאן הקבלה לתבנית מדרשית העוסקת בתנועה של אברהם בכיוון הבית, כלומר בית המקדש. אני מתכוון למדרש על בראשית י"ב. בראשית י"ב, את הפסוק עצמו אתם רואים בסעיף 5.2, וישא אברהם הלוך ונסוע הנגבה. וזה מה שנאמר על הפסוק הזה בבראשית רבה, בסעיף 5.3. בראשית רבה למתת, תצאין, וישא אברהם הלוך ונסוע הנגבה, מחכה והולך ומכוון כנגד בית המקדש.
המדרש הזה מבוסס על שני פסוקים ביחזקאל כף א' ועל פסוק אחד בתהילים קוף כף וב, שמהם עולה שהמילים נגב ודרום הן נרדפות לבית המקדש. בגרסה הקוראנית, כפי שהיא ניתנת בפסוק שלפנינו, מסעו של אברהם אינו מכוון כנגד בית המקדש בירושלים, אלא כנגד מקום הבית בערב. ככל הנראה, המילה הנגבה נתפסת כאן על פי פשוטה, כלומר דרומה. וכך פעם נוספת זכתה הקעבה בתבנית קדושה אברהמית שמקורה בבית המקדש בירושלים. בזאת אני סיימתי, ועכשיו עמיקם ברוך הבא לעולם הגמלאים. זה בהחלט עולם יפה מאוד, כמו שיוחנן כבר אמר לך קודם, ואני מאחל לך הרבה שנים של בריאות והמשך יצירה. תודה רבה. שמעתי שבקרוב הוא עומד להציע כריתת ברית ערים תאומות בין ירושלים לנקר. זה ידיעה נכונה. אוקיי, זה הולכים לכרות משהו אחר. תודה רבה. הדוברת האחרונה, דוקטור מילכה רובין, התקדשותה של ירושלים באסלאם, זווית נוספת. בבקשה. יש מצגת? יש מצגת. חמש בו. מה זה? איך מעבירים את המצגת להנתק מ-F5? אז בכל זאת, אני לא יכולה בלי כמה מילים של פתיחה אישית. בבחינת מקצת שבחו של אדם בפניו. עמיקם ראשית כל מלומד בעל שיעור קומה ודמות מרכזית בתחום חקר האסלאם הקדום בעולם כולו. ועל מחקריו הרבים והחשובים בתחום אין צורך להעיד בפורום זה. וכמובן העידו כבר הרבה לפניי. כאן ניתן היה לומר דיינו, אלא שלא זו בלבד. מעבר לכך, עמיקם הוא איש מיוחד במינו. אדם המחויב לא רק לעבודתו האישית, אלא למחקר בכלל במובן הרחב והעמוק של המילה. ולאנשים העוסקים בו במיוחד. למען קידום המחקר השקיע עמיקם לאורך השנים שעות רבות בעידודם של חוקרים צעירים ופחות צעירים, עידוד שמשמעו קריאה, בדיקה ותיקון של עבודות מחקר בנושאים הקרובים לתחום מחקרו ולליבו. כך זכיתי אני שנכנסתי לתחום לא מן השער הראשי אלא דרך דלת צדדית, שעמיקם ינחה אותי בראשית דרכי בשבילי המחקר, יקרא את עבודותיי ויעיר לי הערות רבות וחשובות, ביסודיות וביושר אישי מעין כמותם. ועל כך, תודתי הגדולה נתונה לו מקרב לב. אני יודעת כי אני לא היחידה וכי יושבים כאן היום עוד אנשים רבים שזכו גם הם לכך ויעידו על כך בעצמם. הדברים שאומר לאלן יוצאים ממחקרו המקיף של עמיקם על התקדשותו של הר הבית באסלאם ומתחברים אליו. אנסה להציג כאן היבט נוסף המתווסף לאלו שכבר הועלו באשר להתקדשותו של הר הבית באסלאם. כידוע, שאלת הסיבות שהביאו להתקדשותו של הר הבית באסלאם עלתה מזמן, ונדונה בין היתר על ידי גדולי החוקרים ובכללם גולדצייר גויטיין בגרבה. באנציקלופדיה אוף אסלאם 2 גרבר ניסח את השאלה העומדת על הפרק באופן הבא: The Dome of the Rock is excited more scholarly concern than any other Islamic monument, and this for several reasons. It is a unique building which was rarely copied for its shape and never for its functions. It does not fit into any architectural series. It does not look like a mosque, and the Aqsa nearby fulfilled the congregational needs of the Muslim community. Finally, literary sources on the Dome of the Rock are confused and contradictory,
even though the inscription on the building indicates that it was a major effort of the Umayyad dynasty. לאיזו מטרה נבנה המבנה הייחודי והמפואר הזה? קיימת ההסכמה בין רוב החוקרים כי המסורת הקושרת הישרה והמהרג'י מאוחרת וחיינה הסיבה שבעטיין נבנה מבנה ייחודי זה מלכתחילה. אני מניחה שהיושבים כאן אינם זקוקים להצגה של שתי העמדות העיקריות המקובלות שעיקרן תחרות ומאבק פוליטי פנימי בתוך העולם המוסלמי מחד ותחרות עם הנצרות בירושלים ובארץ ישראל מאידך גיסא. לפני כעשור כתב עמיקה מאמר, כדרכו מקיף ומבוסס ביותר, התומך בעמדתו של גולדציהר, על פי המניע של החליף עבדל מלק לבניית כיפת הסלע, הייתה התחרות עם המרכז במקה והצורך בהקמת מקום קדוש אלטרנטיבי שיהיה בשליטתו. אקדים רק ואומר כאן, כי לעניות דעתי, יכולים שני הטעונים הנ"ל לחיות בצוותא, ואני עוד אוסיף שלישי, והבחירה ביניהם אינה מחויבת המציאות. יותר על כן פוליטיקאים פיקחים יודעים להציע פתרון או במקרה הזה מבנה משותף המכנס תחת כנפיו מטרות פוליטיות שונות ומגוונות כפי שאנסה להראות בהמשך. דומה כי כמעט אין טעם לחזור ולדון בשאלה שנבחנה על ידי מיטב החוקרים בתחום ולמרות זאת כיוון שטקסט שקראתי בפעם המי יודע כמה פתאום עורר בי מחשבה ואז רעיון אני מבקשת להציע כאן הסבר אחר מזווית ראייה נוספת שדומני שלא נבחנה עד כה. בקצרה, הרעיון שהציג כאן הוא שאחד מן המניעים החשובים לבניית כיפת הסלע היה לא רק תחרות דתית עם הכנסיות בעלות הצלבים המביקים בירושלים, כפי שטען אל-מוקדסי, אלא תחרות פוליטית טעונה בין החליפות המוסלמית והאימפריה הביזנטית, בין ירושלים וקונסטנטינופול. בבסיסה של תחרות זו עמדו מחד כיפת הסלע כיורשתו של המקדש המושפל בירושלים, ומאידך קונסטנטינופול הגאה והיהירה שטענה להיותה ירושלים החדשה ובמרכזה הכנסייה יוצאת הדופן שהתיימרה לרשת את מקדש שלמה הלא היא ההגיה סופיה שנבנתה כמאה שנים קודם לכן על ידי יוסטיניאנוס. בחלקה הראשון של ההרצאה עמוד על מקומה של ירושלים בעולם הנוצרי ועל התחרות ההולכת וגוברת עם קונסטנטינופול ובהמשך הרי כיצד השפיעו העמדות הללו על יחסם של המוסלמים להר הבית והביאו יחד עם לצד המניעים האחרים לבניינו של המונומנט המפואר העומד במרכזו על ידי עבדל מלק. אז אני בחלקה הראשון של ההרצאה אדבר על ירושלים בתקופה הביזנטית וצריך להטריד אתכם קצת בעניינים ביזנטיים. ירושלים בכלל והר הבית במיוחד הציבו אתגר קשה בפני העולם הנוצרי. מחד העיר החרבה ובליבה המקדש שנהרס, מרכזו הרוחני של העם היהודי, שימשו לדינם של הנוצרים הוכחה ניצחת לניצחונה של הנצרות על היהדות, ממנה על פי התיאולוגיה הנוצרית הסתיר אלוהים את פניו. הוכחה זו הוששה על ידי האיסור האדריאני על כניסת היהודים לירושלים וזכתה לאישור מחודש על ידי קונסטנטינוס עצמו לכל הפחות או לכל הפחות באותה עת על ידי הבישוף של ירושלים. נכון כי המוקד עבר עתה לכנסיית הקבר ואילו הר בית אחריו המשיך לשמש הוכחה חיה לניצחונה של הנצרות ומקור של השפלה מתמשכת ליהודים. עם זאת, שיקומה וחידושה של העיר ששימשה בעבר כמרכז פוליטי ורוחני של העם היהודי והשיבה של אל השם ירוזלם היוו בעיה. פתרון שברירי בטבעו לבעיה זו ניתן באמצעות ההבחנה בין ירושלים הישנה לירושלים החדשה על משקל ההבחנה בין הברית הישנה לברית החדשה. מעתה ישקיעו בשופי העיר ירושלים מאמצים עצומים בקידום מעמדה של העיר. במהלך השנים הפכה ירושלים למוקד חשוב לעלייה לרגל ובה מספר גדל והולך של מקומות קדושים וחגים מקומיים ייחודיים משלה. למרות המורכבות התיאולוגית הצליחה ירושלים הנוצרית לבסס לעצמה מעמד נכבד ביותר עד למאה השביעית. אך מעמד זה לא נותר חסר מתחרים. קונסטנטינופול בירת האימפריה לא נשארה אדישה לקדושתה ההולכת וגדלה של ירושלים. ולמעשה נראה כי הפכה שם מאוימת על ידי קדושה ייחודית זו, שכן שלא כמו ירושלים, עתירת המסורות הקדושה, המקומות הקדושים והשרידים הקדושים, לא היו בכלל אתרים מקודשים. לפיכך חתרה קונסטנטינופול באופן מתמשך להשלים חסר זה באמצעות ייבוא של שרידים מקודשים שונים. כך למשל, כאשר יובנליס בישוף ירושלים
חתר לשדרג את מעמדה של ירושלים בהיררכיה הכנסייתית ולהופכה לפטריארכיה, הופעלו עליו לחצים להעביר לקונסטנטינופול את ארונה של מרים אם ישו, אל תכריכיו, לבלכרנאי בקונסטנטינופול. שם נבנתה בדיוק באותה עת כנסייה מפוארת על ידי הקיסרית פולחריה שהוקדשה לבתולה הנצחית. עולה הרגל תאודוסיוס, סביב שנת 530, מספר כי ממונהו אימפריאלי בשם אורביקיוס חצב ממקומה את האבן עליה נחה מרים אם ישו, מהלך שלושה מילים מירושלים, הלא היא אבן הקטיזמה, וצר אותה בצורת מזבח, והתכוון לשלוח אותה לקונסטנטינופול. אך האבן סרבה לזוז מעבר לשער סטפנוס, כלומר שער שכם, והונחה אחר כבוד בכנסיית הקבר, שם שימשה במהלך עריכת טקס המיסה. סיפור זה מצביע על המתיחות ההולכת וגוברת בין קונסטנטינופול וירושלים בעניין השרידים הקדושים שהיו בבעלותה של זו האחרונה. כך מן המאה החמישית ואילך החלה קונסטנטינופול לבסס את מעמדה כירושלים החדשה. כבר ב-446 מסופר כי הנזיר דניאל אסטיליטס שהיה בדרכו ממסופוטמיה לארץ הקודש פגש בזקן שהניא אותו מכך וייעץ לו לשים את פעמיו במקום לירושלים לקונסטנטינופול. שם יראה את ירושלים השנייה ויהנה ממקדשי המרטירים ומבתי התפילה הנפלאים. מתברר אם כן כי התפיסה של ירושלים השמימית הנעלה על זו הארצית, בה החזיק גרגוריוס מניסה 100 שנים קודם לכן, יורתה עתה לטובת קונסטנטינופול שהיוותה תחליף ארצי מוגדר לירושלים. או שלפחות התיימרה להוות. ביטוי בולט לתחרות ההולכת וגוברת בין שתי הערים מצוי בדרשתו של תיאודור הסינקלוס שניסית במהלך מצור העברים על קונסטנטינופול בשנת 626 לספירה. לאורך דרשתו שב ומציף תיאודור את ירושלים וקונסטנטינופול זו מול זו, כאשר הראשונה היא ירושלים הישנה ואילו השנייה היא ירושלים החדשה. המנהיג העברי מבקש להחריב את ירושלים זו, הלא היא קונסטנטינופול. כמו ירושלים הישנה, קונסטנטינופול מוגנת על ידי האל והבתולה, אך כיצד ייתכן שעירנו לא תזכה לתמיכה וסיוע אלוהי יותר מירושלים האחרת? החלק המשמעותי ביותר מצוי בסופה של הדרשה, כאן מפרש תיאודור את יחזקאל למתחת למתפתת, נבואת גוג ומגוג, וטוען כי אלו הם האירועים המתרחשים עתה בקונסטנטינופול ובסביבותיה. גוג ומגוג הם העברים, וארץ הקודש אותה הם תוקפים היא למעשה ביזנטיון. אם מישהו מטיל לדבריו ספק בכך שביזנטיון היא ארץ הקודש, הרי תשובתו היא כדלקמן. מטרת המלחמה היא התקווה לרווח חומרי. אחרי בארץ ישראל אין שום דבר כגון זה, לא היום ולא בעתיד, שיכול לחולל מלחמה שכזו. אין עיר זולת קונסטנטינופול לדבריו המשרתת את האל ומעללת את שמו, ואשר הינה טבור העולם הנוכחי, היכולה למלא את תפקיד ארץ ישראל. הקיסר שלה ובנו השולט לצידו, הלא הם הרקליוס וקונסטנטין השלישי, הם עצמם הינם דוד ושלמה. אכן אירוני הדבר שפחות מעשור לפני הכיבוש הערבי, ארץ ישראל מוצגת כמקום שלא שווה להילחם עליו. ברצוני להתמקד אתה באתר אחד בירושלים, הלא הוא הר הבית, אשר למרות היותו בלתי קדוש בעליל בעיני הנוצרים, היווה מוקד לתחרות הזה בין קונסטנטינופול וירושלים במאה השישית. מדובר בבית המקדש ההיסטורי שחורבנו שימש בנצרות הוכחה חיה לצדקתה, התגשמות נבואתו של ישו שלא תיוותר אבן על אבן. דוגמה בולטת לכך מצויה בפירושו של אירונימוס לצפניה א' 15, בו הוא מתאר בסיפוק רב את השפלתם של היהודים המבקשים להתאבל על חורבן מקדשם. הביזנטים הופכים את הר הבית למקום השלכת גללים, סטרקוויליניום, ועוד כהנה וכהנה. והוא נודע כמקום משכנם של שדים ליליים, ומתומה בכוונה תחילה על ידי הנוצרים. שאיפותיהם של היהודים וניסיונותיהם החוזרים ונשנים לבנות מחדש את המקדש, נתפסו כאיום על השלטון הנוצרי בעיר, ונבואות העוסקות בחידוש המקדש על ידי המשיח נתפרשו על ידי הנוצרים כמעשיו של האנטיכריסטוס, הלא הוא השיקוץ המשומם מספר דניאל, הנזכר גם בברית החדשה. זוהי תקובתו של אב הכנסייה קירילוס מאלכסנדריה לתוכניתו של יוליאנוס הכופר, וכזו היא גם תגובתו של תאופנס לתוכניותיו של עומר אבן אל-חטאב המבקש לבנות על הר הבית. למרות כל מה שנאמר עד כה, הקדושה ההיסטורית האינהרנטית של המקדש,
שהייתה מושרשת בכתבי הקודש, הפכה את המקדש לאתגר עבור הנצרות. מקדש שלמה שימש מטאפורה לכנסייה הנוצרית מראשית השלטון הנוצרי, את החלו בבניין כנסיות. בנאום ההקדשה של כנסיית פאולינוס שנבנתה בצור, מתאר אבזביוס בפרוטרוט את בית המקדש. הוא מכנה את בישוף צור פאולינוס בצלאל החדש, שלמה, מלך של ירושלים חדשה וטובה בהרבה, ואפילו זרובבל החדש, שהגדיל לפאר את מקדש האל החדש עוד יותר מקודמו. בכנסיית הקבר נקרא הקבר קודש הקודשים, וחג הקדשתה של כנסיית הקבר, האינקייניה, מתואר על ידי עולת הרגל אגריה לקראת סוף המאה הרביעית, כיום החנוכה בו שלמה עמד לפני מזבח האל והתפלל. מטאפורות שכאלה היו נפוצות ביותר. כנסיית הקבר ראתה את עצמה כיורשת של שרידי המקדש, ביניהם קרן המשיחה, טבעת שלמה ומזבח אברהם, האחרון מצביע על עברת מסורת עקדת יצחק מהר הבית לכנסיית הקבר, אפשר להעביר למכה, אפשר להעביר לכנסיית הקבר. במהלך המאה השישית חל מהפך, ומעמדה של כנסיית הקבר כיורשת המקדש החל להתערער בעקבות ניסיונותיה של קונסטנטינופול להעתיק את המקדש החדש לבירה הביזנטית, ולהפיח בו חיים חדשים ללא תלות בירושלים הישנה. כך בשנת 527 נבנית בקונסטנטינופול כנסייה חדשה ומרשימה על ידי אצילה בשם אניקיה יוליאנה. כתובת ההקדשה משבחת את יוליאנה וציינה כי עלתה בחוכמתה על שלמה המהולל בהקימה מקדש לאל. שנים מעטות לאחר מכן בונה הקיסר יוסטיניאנוס את ההגיה סופיה, כנסייה שאמורה הייתה לעלות על כולן בגודלה וביופיה. וכאן בשיקופית הזאת אתם רואים משמאל את יוסטיניאנוס שמגיש את כנסיית ההגיה סופיה, ומימין את קונסטנטינוס שהוא מייסד העיר. זאת אומרת, זה מייסד הכנסייה וזה מייסד העיר. בתארו את הכנסייה בחיבורו על אודות הבניינים מציין פרוקופיוס, שופרו הרשמי של יוסטיניאנוס, כי האל אינו יכול להיות רחוק מכאן, הוא בוודאי אוהב במיוחד לשכון במקום זה בו בחר. התייחסות ישירה למקדש שלמה. בפואמה שכתב המשורר בן הזמן קוריקוס בשנת 568 נאמר, יידום אתה תיאור מקדש שלמה. אמירה דומה הממיתה בערך מקדש שלמה בהשוואה להגיה סופיה מופיעה באופן בוטה ביותר בחיבור אודות בניינה של הכנסייה, החיבור מאוחר שנכתב במאה התשיעית, שם מצוטט יוסטיניאנוס כמי שאומר, ניצחתיך שלמה. המסר במקורות שהזכרנו ברור, ההגיה סופיה עולה בהרבה על מקדש שלמה. עניין זה מודגש גם אצל רומנוס מלודוס מחשובי ההימנוגרפים הביזנטיים מהמאה השישית, שמציין כי בעוד המקדש המופלא בירושלים שבנה שלמה החכם מכל נמלא גאווה ונהרס ונותר בהריסותיו ולא שוקם, הרי שניתן לראות את חסדה של כנסייה זו המציעה חיי נצח. הוא ממשיך ואומר כי עם ישראל מושל ממקדשו, אך לנו במקומו יש עתה את כנסיית התחייה הקדושה ואת ציון, שנתנו קונסטנטין והלנה לעולם 200 שנה אחרי הנפילה, אך עוד יותר מכך לנו יש את ההגיה סופיה, המחכה את השמיים, הכס האלוהי. חשוב לשימו לב לביטוי הזה, הכס האלוהי. חשוב לציין כי ישנו כאן מדרג ברור. בתחתית המקדש היהודי, מעליו כנסיית התחייה, כמו כנסיית הרוטונדה אנסטזיס בכנסיית הקבר, ולמעלה הגיה סופיה המדמה את עצמה לכס האלוהים עצמו. בתיאור מאוחר יותר מסופר כי פסל של שלמה המנוצח הסופק את לחייו בכפיו הוצב בבזיליקה המשקיפה על ההגיה סופיה. ברור אם כן כי לא זו בלבד שירושלים השמימית נוכסה על ידי קונסטנטינופול במהלך המאה החמישית, אלא שבמאה השישית התבססה אידיאולוגיה פוליטית חדשה, על פי הירושלים הארצית ובה מקדש שלמה חדש ומשופר, למעשה כס האלוהים עצמו העתיקה את משכנה לקונסטנטינופול. עכשיו אני עוברת לחלק בית התקופות המוסלמיות לאידיאולוגיה הפוליטית הביזנטית. רוב החוקרים מסכימים כי המניע הראשוני לקידושו של הר הבית ולבניית המסגדים היה למעשה הקמתו מחדש של בית המקדש.
באסלאם כמובן. מכאן גם השימוש בשמות ובמושגים כמו בית אל מקדס, הייקל, החיפוש אחר אבן בית המקדש, סחרת בית אל מקדס, וקידושה, השתתפותם הפעילה של היהודים באיתור הסלע, ויותר מכך במתן שירותים שונים במבנה ובכללם ניקיון המקום, טיפול במנורות. חשובה יותר העובדה, עליה עמדו כבר עמיקה מלעד, שרון ובוסה בהרחבה, שהמנהגים והתקסים שנהגו במבנה בשנים המוקדמות היו תקסים שמקורם במקדש, ובכלל זה לבושם המיוחד של אורחי התקסים, כלומר הכהנים, הקניית מעמד מיוחד לימי שני וחמישי, טקסי התאורה הקודמים לפולחן, צורת השימוש בקטורת, הקריאה לתפילה ועוד. למרות שמצב זה לא אריך ימים, הוא היה ככל הנראה הסיבה לבחירה הראשונית במקום. עופר לבני כפרי כבר עמד על כך שמסורות מוסלמיות רבות מהם בספרות פדאיל בית אל מקדס מבטאות את כאבם של היהודים על חורבן הבית ואת תקוותיהם לחידושו על ידי המוסלמים. התחושות אלה בולטות במסורת הבאה המצוטטת על ידי בית אל-מורג'ה. מקבל אחבר, הוא מצא כתוב באחד הספרים, התבשרי ירושלים, הירושלים, והיא בית אל מקדס והסלע, ויש אשר קוראים להיכל, הלייקל, אני אשלח אלייך את עבדי עבד אל מלק, והוא יבנה אותך ויקשתך, ואני אשיב לירושלים את שלטונה כבראשונה, ואכתיר אותה בכסף, בזהב וכסף ובפנינים, ואשלח אלייך את בוראי, בתרגום של עופר לבנה, אולי צריך לקרוא את חלקי בתור עמי, ואציב על הסלע את כס כבודי, אני הוא האלוהים הריבון ודוד מלך בני ישראל. ראויים לציון כאן השם הירושלים בצורתו הירושלים בעצם בצורתו המקראית ותרגום בצידו. והמשפט האחרון, ואשלח אלייך את ברואי או את עמי ואציב על הסלע את כס כבודי, אני הוא האלוהים הריבון ודוד מלך בני ישראל. משפט ממקור יהודי ברור. כמו מסורות רבות אחרות הקשורות בהר הבית, גם הרעיון שהסלע הוא מקום כיסא כבודו של האל מקורו במסורת היהודית ולא ארחיב על כך אתה. למעשה משתמע ממסורת זו כי המקדש, כס כבודו של האל, ייבנה למען בני ישראל, כלומר בעצם למענם של היהודים. תגובות נוצריות למהלך המוסלמי לא יכרו להגיע. דיווחים נוצריים על בניית בית המקדש בתחילה על ידי יהודים ובהמשך על ידי מוסלמים מביאות מורת רוח ודיווחים מביאים מורת רוח רבה ועושים שימוש בפירוש הנוצרי המסורתי על פיו מי שיבנה מחדש את בית המקדש הוא השיקוץ המשומם, התגלמותו של האנטי כריסטוס. עומר עצמו מזוהה לאחר שהופיע לדברי תאופניס בירושלים כשהוא עוטה חזות צטנית ומחפש את מקדש היהודים, זה שנבנה על ידי שלמה, כדי שיוכל להקים מקום תפילה לדתו המשוקצת. אנסטזיוס מסיני מספר על הדמונים שהשתתפו בעבודות המוסלמים בהר הבית, ואילו בהמשך חיבורו של יואנס מוסכוס מסופר כי המוסלמים לקחו אנשים, חלקם בכפייה ואחרים מרצונם החופשי, לבנות את המקום המקולה למיועד לתפילותיהם הקרוי מצקיתה. מקורות המתבססים כולם על המקור המשותף, אולי תאופילוס, מספרים כי במהלך הבנייה בשנת 642 או 3 לדבריהם התמוטט המבנה על הר הבית שוב ושוב והמוסלמים הצליחו לייצבו רק לאחר שקיבלו את הצטם של היהודים וציוו על הנוצרים להוריד את הצלב מכנסיית העלייה בהר הזיתים. למרות שמסורת זו עשויה להיות ביטוי ליחסו השלילי של המקור כלפי היהודים, שהוא בדרך כלל שלילי מאוד, היא עשויה באותה מידה גם לשקף מציאות של שיתוף פעולה בין יהודים ומוסלמים בתקופה הראשונה של ייסודו של המבנה על הר הבית. קריאתם של המקורות המוסלמיים בעיון מבהירה כי על פי מסורות מסוימות המוסלמים הונעו על ידי הרצון ליישב את החשבון של היהודים עם הנוצרים. מסורות אלו מדגישות את כי האשמים בסיפור זה הם הרומאים וממשיכיהם הביזנטים. כך מספרת מסורת אחת כי הנוצרים סייעו לנבוכדנצר להחריב את הבית הראשון ונענשו לפיכך בהשפלתם תחת השלטון המוסלמי. אך האשמה העיקרית מוטלת על האימפריה הרומית ביזנטית. על פי מסורת אחת טיטוס בן אספסיאנוס, שמו קצת מעוות, תת רבן אשמינוס,
תקף את בני ישראל לקחם בשבי ולקח את אוצרות המקדש ב-1900 ספינות לרומא, והנביא אמר שהמאדי ישיבם בירושלים ב-1700 ספינות שיעגנו ביפו. במיוחד מודגשת העובדה כי לא זו בלבד שהרומאים החריבו את המקדש, אלא שהם התעקשו לחללו ולתמאו באופן מיוחד. השפלתו של המקום הקדוש שפגעה קשות ביהודים מובלטת במסורת המוסלמית. הטברי מספר כיצד עומר בכבודו ועצמו משמש דוגמה ואוסף את האשפה הכונסה בהר הבית בשולי גלימתו. אל-וסטים מביא מספר מקורות אודות ניקוי המזבלה, ערימת גללים בעצם על ידי עומר. אחת מהן מספרת שכאשר עומר אבן אל-חטאב כבש את בית אל-מקדס, הוא מצא שם גללים רבים שהביזנטים, הרום, זרקו שם כדי לפגוע בבני ישראל. מיקוד האשם באימפריה הביזנטית בולט עוד יותר בגרסה קיצונית יותר של הסיפור, המובאת אצל אבן אל-מורג'ה במסגרת שתי מסורות שונות. במסורת הראשונה רואה הרקליוס את המזבלה המכסה את מחרב דאוד, אותה טיפחו במקום הנוצרים על מנת לפגוע ביהודים. הפגיעה הייתה כזו שאנשים היו שולחות את בדי נידתן מביזנטיון, רומיה, כדי שיושלחו שם. המסורת המקבילה מופיעה במסגרת סיפור אודות עקירתה של הסחרה ושוד אבני המקדש על ידי הנוצרים לצורך בניינה של כנסיית הקבר. כאשר המשימה נשלמת, מחולל הר הבית עד כדי כך שאנשים היו שולחות מקונסטנטינופול את בדי נתן כדי שיושלחו שם על הר הבית. חשוב להדגיש כאן כי גיבורות הסיפור הן נשות קונסטנטינופול ולא הנוצריות המקומיות או הנוצרים בכלל. האשם מוטל על האימפריה ושלוחיה ולא על הנוצרים באופן כללי. אשמה זו מובאת בבירור כלפי קונסטנטינופול אצל טברי ממש בהמשכו של הדיווח אודות ניקויו של הר הבית על ידי עומר. בנבואה שניתנה לכאורה 500 שנה קודם ומופנית על ידי כבל עכבר לעומר, נאמר כך: הביזנטים, הרום, תקפו את בני ישראל, ניצחו אותם וקברו את המקדש. לאחר מכן זכו בניצחון נוסף, אך לא טיפלו במקדש עד שהותקפו על ידי הפרסים. הפרסים דיכאו את בני ישראל. לאחר מכן ניצחו הביזנטים את הפרסים. לאחר מכן נמסר השלטון לידיך, כלומר לעומר, והאל שלח נביא לעיר הקבורה בזבל ואמר, שמחי אורי שלם, והטקסט אומר אורי שלם, והפרוק יבוא אלייך וינקה אותך ממה שבך. המשך המסורת הזאת, נביא אחר נשלח אל קונסטנטינופול במקביל. הוא עמד על אחת מגבעותיה ואמר, הוי קונסטנטינופול, מה עשו אנשייך לביתי? החריבוך, דימו אותך לכיסאי ופרשו את הכתובים בניגוד לרצוני. גזרתי עלייך שיבוא יום וחומותייך תהיינה פרוצות, אותי שוממה, לא יחסה אדם בצילך וחומותייך ייפרצו על ידי בנו אל-קדר, סבא ועודן. נבואה זו, שסגנונה מחכה נבואה מקראית, כוללת בתוכה משחק מילים על השם ירושלים בצורתו הערבית, שוב פעם ירושלים כמו אצל אבן אל-מורג'ה במסורת הקודמת, והיא מסתמכת על ישעיהו סמך אחד, קומי אורי קיבה עורך וכבוד אדוני עלייך זרח וכולי. הנבואה מוסמת בפיו של כבל עכבר היהודי שהתאסלם, וחשיבותה מיוחדת בכך שהיא מציבה את ירושלים וקונסטנטינופול זו מול זו, ומסגירה מניע חשוב לבניית המקדש על ידי המוסלמים על הר הבית. לא זו בלבד שהביזנטים חיללו את קדושתו של הר הבית ופגעו פגיעה אנושה בבני ישראל, אלא שעוד יותר מכך הם התיימרו להחליפו במקדש משלהם בקונסטנטינופול, מקדש המתיימר להיות כס האלוהים. הטברי מוסיף במסורת מקבילה, הפרוק יבוא אלייך עם צבאי הממושמע, הם ינקמו בביזנטים למען עמך. מסורת אחרונה זו חושפת קשר הדוק בין חילולו של הר הבית על ידי הביזנטים ובין הדחף לנקותו, לבנות מחדש את המקדש ולנקום בביזנטים בשם עמה של ירושלים והמקדש. מנבואה זו עולה בבירור כי המוסלמים, כפי הנראה באמצעות יהודים ומומרים יהודים לאסלאם שעשו עם ימי עד אחד, היו מודעים היטב לכך שקונסטנטינופול טענה להיותה ירושלים החדשה,
מה טען להיותו ישראל החדש, וההגיה סופיה נתפסה ככס האלוהים, האלוהים החדש, ועל ידי כך נגזלה מירושלים בכורתה. חילול המקדש והיומרה והגאווה לתפוס את מקום המקדש בירושלים הם החטא שבעקבותיו תיענש קונסטנטינופול. במשפט האחרון, גזרתי עלייך שיבוא יום ותהי שוממה, או חומותייך תהיינה פרוצות, לא יחסה אדם בצילך, וחומותייך יפרצו על ידי בנול קדר סבא ובדן, נוקבת הנבואה בשמם של בנול, בשמם של שלושת העמים האלה מערב, ונזכרים ביחזקאל כ"ז 19-22, בנבואה על צור, המטרופוליס העשירה והגאוותנית. וכבר עמד על כך אורי רובין, שהנבואה על צור מתחילה ביחזקאל כ"ו ועוסקת בחורבן שיבוא על צור כיוון ששמחה לעדה של ירושלים עקב החרבתו על ידי הבית הראשון של הבית הראשון על ידי נבוכדנצר, מקבילה כאן לקונסטנטינופול ששמחה לעדה של ירושלים ונהנתה להשפילה. רובין מצביע על כך שההקבלה בין צור וקונסטנטינופול מופיעה במפורש אצל נועי מבן חמד שמת ב-229-844 בכיתה בלפיתה. שתי תכונות הופכות את צור שבנבואת יחזקאל לדגם המתאים שהוא תואם את קונסטנטינופול. הראשונה היא הגאוותנות וההתנשאות, הטענה להיותה כס האלוהים. כן, וכאן אני מחזירה אתכם קצת לטקסט המקראי. והיא ב-12 שנה, באחד לחודש, היה דבר אדוני אליי לאמור, בן אדם יען אשר אמרה צור על ירושלים, כאח נשברה דלתות העמים, נשא בה אליי, היא מלאה חורבה, לכן כה אמר אדוני, הנני עלייך צור והעליתי עלייך גויים רבים כעלות הים לגליו, ושיחתו חומות צור והרסו מגדליה ושיחתי הפרה ממנה וכולי. ובהמשך, ויהי דבר אדוני אליי לאמור, ואתה בן אדם סל צור קינה, ואמרת לצור היושבת על מבואות ים, רוכלת העמים אליים רבים, כה אמר אדוני אלוהים, צור את אמרת אני כלילת יופי, ועוד פעם בן אדם אמור לנגיד צור, כה אמר אדוני, יען גבה לבך ותאמר אל אני מושב אלוהים ישבתי בלב ימים. בפסוק האחרון זה נזכרת גם התכונה השנייה המקשרת בין צור ובין קונסטנטינופול, הלא היא העובדה ששתיהן יושבות בלב ימים. למעשה בפרק כ"ז נדמת העיר לאונייה גדולה ומפוארת מעין טיטניק שסופה לטבוע. לא הייתי מרחיבה כל כך בעניין נבואה זו, אלמלא המסורת הבאה המובאת אצל אבן אל-מורג'ה ומיוחסת גם היא לכבל אחבב. קונסטנטינופול שמחה לעד על חורבן בית המקדש, כיוון ש... זה משפט קצת בעייתי, בניה חמדו אותה, את ירושלים אולי, היא התנשאה, התגעתה והתייערה, וקרא לה האל חצופה והגאוותנית. כיוון שאמרה בשמחתה לעד על חורבן בית המקדש, בית אל מקדס או ירושלים, כן, שכס האלוהים הינו על המים, ופרשה כי הלא היא היושבת על המים. וכעס האל התעלה והבטיח לאנישה ואמר לה האל התעלה, נשבעתי הוגה אבטנית על כך שהפרת את מצוותיי, אשלח אלייך את עבדיי המאמינים מקצווי ארץ ואאמץ את לבבותיהם כליבות העריות היוצאים מן היער. אז אחריד את ליבות בני עמך בחרדת מחללי שם האל. אחר כך אפשוט ממך את עדייך בגדי משייך ומחלצותייך ואותירך זהובה. לא יקרא איש על אלי לך וביצי יונייך לא תבכנה, אז הוריד עלייך שלוש אישים מן השמיים, אש זפת ואש אספלט ואש נפתה, ואותירך שוממה שוב ג'לחה, ערומה וקרחת, כי כבר זמן רב שותפו בקרבך אלים אחרים לצידי, ונאבדו אחרים על פניים. לכן לא אכירך עד יום תשובתך, ואת הרי לא תזדרזי, הוי גאוותנית, אך רצוני יעשה לבסוף. יזה על פרוק, דהיינו עומר, שינקה את ההר מטומאתו ועבדל מליק שיבנה מחדש את המקדש בירושלים, וכך יושב הסדר הנכון על כנו. המסורת המתייחסת לעבדל מליק האומרת, אשלח אלייך את עבדי עבדל מליק והוא יבנה אותך ויקשתך ואני אשיב לירושלים את שלטונה כבראשונה, ואכתיר אותה בזהב וכסף ובפנינים, ואשלח אלייך את ברואי ואציב על הסלע את כס כבודי,
צריכה אם כן להיקרא לצידה של המסורת בעניין טענתה של קונסטנטינופול להיות המחזיקה באותו כס עצמו. סקרתי מכאן מחד את גיבושה של האידיאולוגיה הביזנטית על פי הקונסטנטינופול ירושלים החדשה וכנסייתה הגיה סופיה היא כס האלוהים. ומאידך את מקומו המרכזי של המקדש של בני ישראל ואת הצורך להשיב את כבודו שחולל על ידי הביזנטים באידיאולוגיה המוסלמית. נראה אם כן שמתוך המתח הזה, ככל הנראה בעידודם של היהודים, התגבש רצונם של המוסלמים להעניש את קונסטנטינופול, להשפילה ולהשיב לבית המקדש, להייקל, כס האלוהים, את כבודו כבראשונה. למרות שחורבן קונסטנטינופול ממלא תפקיד חשוב בספרות האפוקליפטית המוסלמית ונמנע בין סימני השעה, השרת עשרה, הרי אין ספק שבמקרה זה המציאות הקדימה את אחרית הימים, וכי לא היה צורך לדחות את מה שניתן להוציא לפועל כבר עתה. התחרות על מקומו של כס האלוהים מתרחשת בזמן המתקפות המוסלמיות החוזרות ונשנות על ביזנטיון. ובסיאן שני המצורים על קונסטנטינופול בימיהם של מואויה, עבד אל מלק ובניו ועל ווליד, סולמן ואישה, וכמובן מסלמה שהוביל מתקפות רבות כנגד הביזנטים, ובראשן המצור השני על קונסטנטינופול בשנת 717-18. נראה כי במסגרת אותה תחרות רתמו עתה המוסלמים שהריצו את התרבות הביזנטית ובעיקר את מסורת האומנות והארכיטקטורה שלה לשירותם. זאת כדי להתנסה על האימפריה ממנה יצאה אותה תרבות עצמה. השבתו של כס האלוהים לירושלים על ידי עבד אל מלק הונעה אם כן לעניות דעתי לא רק משיקולים פוליטיים ודתיים פנימיים, אלא הייתה גם תולדה של אידיאולוגיה פוליטית שטעמה את יעדיו הצבאיים והפוליטיים השאפתניים. כיפת הסלע היא התשובה לקונסטנטינופול המתנשאת והיומרנית ולכנסייתה הגיה סופיה שמקימה התיימר לעלות במפעלו על מקדשו של שלמה. עבד אל מלק רצה להיות שלמה החדש ולבנות מקדש שישתווה לכנסיית הגיה סופיה ואולי אף יעלה עליה ועל עירה שהתיימרה בחוצפתה רשת את כס האלוהים. תודה רבה. הבעל שמעט את הדברים האלה ברוחב יותר גדול מה שאנחנו רגילים לשמוע, כיוון שעמדנו יפה בלוחות הזמנים יש אפשרות לכמה שאלות אם יש רצון לשאול שאלות. האם יש לכל אחד מן המרצים? בבקשה, שאלה לפרופסור רובין. כן, בבקשה. הנה הוא. לא, מילקה רוגל. מילקה רוגל. שאלה. שאלה למילקה רוגל, בבקשה. אבל תרים את קולך בטובך, כי האולם גדול, מלא, והכל נבלע. דיברת על זה שיוסימנוס לקח חלק בניסיון העברת הקדושה מירושלים לתוך קונסטנטינופול, נכון? איך זה מתיישב בזה ש-565 גם בציטוט שהבאתי מרומנוס מלודוס, שהוא ממש מאותו זמן עצמו, הוא מ-562, אי אפשר לבטל את כנסיית הקבר לגמרי, אי אפשר לבטל את קדושתה של ירושלים הנוצרית, אבל אפשר לקחת מירושלים את המעמד הזה שהיא כס האלוהים, במיוחד שהרעיון הזה שכס האלוהים הוא רעיון שהיה קשור להר הבית. אנחנו לא רואים שכנסיית הקבר קרויה כס האלוהים. זאת אומרת, זה לא בא אחד על חשבון השני לגמרי, זה יותר איזה סוג של לקחת לעצמה גם איזשהו חלק של הדבר הזה. לא יכולה לבטא לגמרי את ירושלים, אתה צודק שיש פה מתח. רגע, אז היית מתייחסת לבניית המשך הקרדו המזרחי, לבניית כנסיית עניה, כעוד ניסיון להסיר את הקדושה, להסיר הזה של כנסיית עניה מצד הקבר מהקדושה בהר הבית? אני לא חושבת שיש בעיה בעולם הביזנטי עם המעמד של פיזית של הר הבית. אני חושבת שיש
יש איזושהי תחרות סמויה בין ירושלים וקונסטנטינופול, כאשר קונסטנטינופול לא יכולה להרשות לעצמה לבטל את ירושלים, אבל היא כן רוצה להתחרות בה ולקחת לעצמה איזושהי קדושה שמתחרה בה והופכת אותה לקדושה לא פחות מאשר ירושלים. כן, יש. אתה תצטרך לזעוק, ממש. מוסלמים, שהיהודים כאילו ביקשו את המוסלמים לנקות את הר הבית ולבנות שם מקדש או מסגד. האם באמת יש מקורות היסטוריים? כמובן שלמוסלמים היה אינטרס לכתוב את זה, אבל האם באמת יש מקורות היסטוריים שהיהודים באמת ביקשו המוסלמים לנקות את הר הבית מההשפעה ולבנות שם מקדש כלשהו, אפילו מסגד? יש... לא שומעים. יש מסורות, יש הרבה מסורות, לא מעט מסורות, לא הרבה הרבה, זה קצת הגזמה, אבל יש מספיק מסורות שמאששות את זה, שמדברות על זה שהיהודים היה להם חלק פעיל בניקוי של הר הבית ובניקוי ובטיפול במבנה בראשיתו לפחות, זאת אומרת בטיפול במנורות ופעולות מן הסוג הזה. ויש, אם אתה רוצה, גם מסורת בגניזה שמתייחסת לשותפות של היהודים בדבר הזה. יש גם התייחסויות חיוביות בספרות האפוקליפטית היהודית לעניין הזה של הבנייה בהר הבית על ידי המוסלמים, ככה שיש הצטברות של עדויות שבהחלט לדעתי, לעניות דעתי, נוטות לאשש את זה, ואין סיבה בעצם לחשוב שמישהו היה מתעקש על מסורת כזו לולי היה איזשהו גרעין אמיתי בבסיסה. בבקשה. אני, לגבי התקופה הביזנטית, אני לא מתנגד לפירוש שנתת להשוואה בין קונסטנטינופול לירושלים, אבל עדיין קיימת אפשרות נוספת. בכל זאת, מי שמכיר את הספרות הפנגירית הביזנטית, אז גם איזה מבצרון קטן יכול להיות גדול כמו ירושלים. והרצון לפאר דברים נעשה בהפרזות כל כך גדולות, שבעצם זה לא חריג, לא מוזר, שישבו את קונסטנטינופול ירושלים ויציגו אותה כזאת כדי לפאר את גדולתם של הארכיטקטים שבנו את המקדשים, את ה... כן, את ה... תראה, אז אם את תרצה, אחר כך אני אפנה אותך למאמר נפלא של אוסטרהוט שכתב על הנושא הזה. וזה נכון שכנסיות, ואני ציטטתי, כנסיות הושבו הרבה פעמים למקדש שלמה. אבל הוא מדבר על זה שזה הפעם הראשונה שבעצם מגייסים את הטיעון הזה כדי בעצם לתת חיזוק, לתת לו משמעות פוליטית. זאת אומרת, יוסטיניאנוס הוא הראשון שלוקח את התפיסות האלה ובעצם מגייס אותם כדי לחזק את מעמדו הפוליטי. ולכן המסורת הזאת, עליתי עליך שלמה, הפכה להיות מסורת מאוד מאוד חזקה ובולטת בהיסטוריוגרפיה הביזנטית. זאת אומרת, ההגיה סופיה מבחינה הזאת עומדת במקום אחר מאשר כנסיות אחרות שהושבו למקדש שלמה. הגברת בספסלים האחורית. אבל בקול רם. ואת יודעת עליו שהוא טוען שההתייחסות של יוסטיניאנוס לכנסיית ההגיה סופיה זה בגלל הקונטקסט הסטריטי של קונסטנטינופול, ואכן הבאת את הניסיון של גאנה. אבל לא סיפרת את הקשרים הפוליטיים הפנימיים. נראה לי שאת לוקחת פה מונומנטים ומכניסה אותם בקונטקסט ההיסטורי לאורך ציר זמן גדול מדי. ואני רוצה לחזור למקצוע שלי, כשאני מסתכלת בתרבות החומרית, אין שום קשר.
לגמרי, לגמרי. ואני מחזירה אותך למאמר הזה של רוסטר הורן, ועוד אחד שלו, שהוא עסק בעניין הזה בהרחבה. לא, לא, הוא אומר בדיוק מה שאת אומרת. הוא אומר אין קשר, אין דמיון ארכיטקטוני בין המבנים, וזו גם לא הכוונה. זאת אומרת, בניגוד למה שקורה בכנסייה של הניקה יוליאנה, שניסו, דיברו על המידות, ושבעצם היה ניסיון להגיד שהיא בנויה על פי המידות של מקדש יחזקאל, כן או לא, מה שהוא אומר זה שבעצם העיקר הוא לא בדמיון במידות, הוא לא רואה בעצם, הוא בעצם מתעקש להראות שאין דמיון, אלא שהקשר הוא הקשר הרעיוני. נכון, נכון, נכון. נכון, אבל... היא לא מה? נכון, נכון, אבל לא, זה לא, אנחנו לא בשאלת בירה, אנחנו בשאלה של המקום שהוא בעצם מדמה להיות כס האלוהים ומי שבעצם יורש את המקדש. והדבר שהפליא אותי זה בעצם ההקבלה החזקה הזאת, זאת אומרת האמירה המפורשת שהמוסלמים ידעו, ומבחינתי, את יודעת, השאלה באיזה מידה הגיה סופיה הייתה יחידה או שהייתה הגזמה בעניין הזה היא לא השאלה. השאלה המעניינת היא פה שהמוסלמים ידעו והם בעליל ידעו, כפי שאנחנו רואים גם אצל טברי וגם אצל איבן אל-מובג'ה, שקונסטנטינופול דימתה את עצמה, הגיה סופיה דימתה את עצמה לכס האלוהים, ושהדבר הזה בבחינתם היה סוג של חילול הקודש. רגע, יש אולי שאלות לדוברים הקודמים? רק רוצה לציין שידעו מה היה הוויכוח והדיון פה המעניין. דוקטור רינה אבנר, הארכיאולוגית ומנהלת החפירות בכנסיית הקתיזם. אז זה לא סתם. תודה. האם יש עוד שאלות? היו ארבעה דוברים. נראה שלא. אז תודה רבה. ראיתי מי עשיתי מההגדלה שלה, מצאתי את הזה, והגדלתי את ה... תגידי עכשיו שמשהו. לא, לא ראיתי. אז לקחתי את זה, ושפו, את עושה מה תצטרך. אוקיי. ואז, כן, אבל אז יוצאים לנסגרת, ואז את מתחילה לצלם עם זה. מה התמחות? ארכיאולוגיה.